כן. טוב, דורשים קצת בהלכות, יותר מקצת, ענייני פורים, עניינים רבים יש בפורים. אנחנו ננסה לברר את היסוד של המשנה הראשונה, שהיא למעשה מחדשת חידוש מאוד מאוד גדול, כפי שתכף נראה שגם התקשו בזה הראשונים והאחרונים. מגילה יכולה להיקרא בחמישה ימים שונים, והדבר הזה הוא ממש ממש הפוך מכל לכאורה מה שאנחנו יודעים, כי מה שאנחנו יודעים זה שמה שמתקנים רבנן, הם מתקנים דברים כעין של תורה, כמו של התורה, ובתורה החגים הם יום אחד, שלא להתבלבל. זה שיש יומיים, זה מה שנקרא יום טוב שני של גלויות, זה הכל תוצאות של כל מיני מציאות מורכבת, של ספקות וכדומה, אבל אפילו ראש השנה, שהוא כאילו גם יש אותו גם בארץ ישראל, אנחנו יודעים שהוא תוצאה של דברים שקשורים לקידוש החודש וכדומה, ובעיקרון ראש שנה בראשון לתשרי, יש יום אחד, יום אחד חג, וזהו, אם ככה, פורים, קרה מה שקרה, אירוע משמעותי וגדול, יפה, עכשיו זה נגמר, עכשיו צריך לקבוע חג, אחורה צריך לקבוע יום אחד, ושלא תהיה התורה כשתי תורות, יש מקומות שעושים ככה, ויש מקומות שעושים ככה, אבל פה הגדילו לעשות, ולא רק שקבעו יומיים, שושן ולא שושן, ומוקפות חומה, ופתאום זה ממש רואים את זה במציאות, כן? אתה נוסע לירושלים ביום י' ד', כאילו זה יום רגיל, זה יום חול, אתה נוסע לאשדוד ביום ת' ו', הכל חוזר כאילו לזה, ושם יש להם חג, הם לגמרי בפורים, אתה כבר חזרת לעבודה, הכל רגיל, כאילו מה הולך פה? כאילו אנחנו אותו עם, אנחנו אותם אנשים, ולא רק זה, הגדילו לעשות, עוד הוסיפו עוד שלושה ימים נוספים, שהם אמנם לא נוהגים היום, אבל בעיקרון הם כמובן קיימים, והם היו קיימים. אתמול ראיתי רק איזה כותרת, לא הספקתי להיכנס פנימה, אולי בערוץ 7 או משהו שהרב, אולי ראיתם את זה, שהרב יצחק יוסף, אני חושב, הוציא פסק לחיילים בעזה, עכשיו לא ראיתי מה כתוב, לא היה לי זמן להיכנס פנימה, אבל אני מתאר לעצמי שהוא בטח מדבר על מה שהמגילה נקראת כבר מראש חודש, לא יודע, רב אילן, ראית את הפסק, לא ראית, אבל מן הסתם הוא רוצה להגיד, מישהו הולך לאיזה מערב, יוצא לאיזה משהו, אז זה ידוע, כבר מראש חודש כבר אפשר לקרוא, אבל בשלושה ימים האלה זה ככה המשנה אומרת. אז השאלה הזאת כבר תראו פה ברבי מלובביץ', מקור 2, כמובן זה רק חלק קטן מתוך הדברים שלו, אבל החלק המרכזי, מאחר שקריאת המגילה, בי"א י"ג, התקנת דרבנן בזמנים מסוימים, אנשים מסוימים, למה מתחיל את המשנה מי"א ולא בעיקר? כן, זה כמובן שאלה נוספת מתבקשת, אם כבר יש את הימים האלה שהוספת, אבל ברור שהם לכאורה ימים, ימים תפלים, לא הימים העיקריים. הימים העיקריים זה י"א ט"ו, ואם בני הכפרים וכל זה, אז אפשר גם, אבל עם זה להתחיל? היה צריך להתחיל, מגילה נקראת בט"ו, בי"ד, או בי"ד, בט"ו, ואחר כך את הימים האחרים. למה מתחילים מזה? כן? אז הוא בפרט שהיה יכול לומר את סדר הימים, מן המוקדם במאוחר, מגילה נקראת בט"ו, בי"ד וכו'. ככה הוא שואל, וגם צריך להבין עוד הערה, למה נקת מגילה נקראת ולא קוראים את המגילה. כן? זה עוד לפני השאלה שאני שאלתי, תכף נגיע לשאלה הזאת, אבל רבי מלובביץ' מוסיף שתי שאלות נוספות. אחת, סדר הימים, למה התחילו מי"א א', עוד הערה מעניינת שהיא מלמדת אותנו שצריך לדקדק טוב במילות המשנה, היה צריך להיות כתוב לכאורה קוראים את המגילה, כי הרי מי מדובר על האדם, המגילה היא לא האישו פה, מי זה המגילה? המגילה זה סתם, לא סתם, אבל זה חפץ שקוראים בו, אבל על מי מדברים? על האדם. אז צריך להגיד, קוראים את המגילה בימים אלה ואלה. איך כתוב? מגילה נקראת. אז הוא, רבי מלובביץ' מרגיש בלשון הזאת, שיש פה משהו שרוצים, חזל כמובן רוצים להגיד בזה משהו, אז זה שתי השאלות שהוא שואל, ועל זה אנחנו עכשיו במקור 3, אומר הרן, פה זה כבר, ויש כאן שאלה, מה ראו אנשי כנסת הגדולה
לחלוק מצווה זו לימים חלוקים, ולקבוע יום מיוחד לפרזים ויום לקרחים, מה שאין כן בשאר מצוות, שהרי התורה אמרה, תורה אחת ומשפט אחד יהיה לכם. כן, אז הר"ן כבר בראשונים, מתקשה בדבר הזה, איך חז"ל עושים משהו שהוא הפוך מכל מה שאנחנו רגילים, והוא ממש בעייתי, הוא הופך את התורה לחלילה, כאילו אנחנו שני מקומות, שני עמים, שני בעיה גדולה. הר"ן עצמו, כן, אז זה שלוש הערות יסודיות פה לגבי ההבנה של הדבר הזה. אז עכשיו נתחיל לנסות להבין את העניין בצורה קצת הדרגתית, מתוך התשובות שנאמרו בראשונים והאחרונים, ננסה בעזרת השם ככה להגיע, הייתי אומר אולי לנסות להגיע לנקודה הכי פנימית, שבסוף היא מחברת גם את התשובות שנאמרו, אבל בוא נלך ככה דבר לגבי דבר. אז הר"ן עצמו אומר במקור 4, יש לומר, מפני שהיהודים היושבים בערי הפרזות והיהודים שבשושן לא נחו מאויביהם ביום אחד, שהרי היהודים הפרזים נחו ב-14 והיהודים בשושן נחו ב-15 ועשו מעליהם כל אחד ביום מנוחתו משתה ושמחה, לפיכך כשקבעו עליהם יום טוב לדורות, קבעו לכל אחד ביום שבו נח. אז מה אומר הר"ן? הר"ן, תמיד קשה לי להגיד ככה כשזה הראשונים, קשה לי להגיד שהם לא מובנים, כי ברור שהם מובנים ורק אנחנו, המוח שלנו לא מבין אותם, אז צריך להגיד את זה ככה, שאנחנו לא מצליחים להבין מה הם אמרו. כי מה הוא אומר? הוא אומר, שמה, המציאות ההיסטורית הייתה כזאת, שאלה נלחמו ב-י"ג והם נחו ב-י"ד, אלה נלחמו יום אחרי זה ב-י"ד, ואז היום השמחה שלהם היה בט"ו, לכן כשראו את זה אנשי הכנסת הגדולה אמרו, טוב, בוא נקבע את זה כבר לדורות. אבל אתה רואה את התשובה הזאת ואתה אומר לעצמך, מה? בסדר, אז הייתה המציאות, ככה זה היה, עכשיו באים תקן תקנה, עכשיו השיקולים הם הרבה יותר רחבים. אז בואו נגיד, חבר'ה, בסדר, או שכולם יעשו ביום הזה, זה או כזה קריטי שהם נחו יום אחד אחריהם, הם נחו, אז מה זה כבר אומר? עכשיו לדורות אנחנו נשנה מהדבר הידוע שאנחנו עושים, שלא קובעים שני ימים. תורה אחת יהיה לכם. אז בגלל שבפועל, במציאות, קרה משהו כזה, אז עכשיו נשנה את כל הדבר. זה דבר שקשה מאוד ככה להכיל אותו ולקבל אותו, אם הוא נשאר ברמה הזאת. אחרי אני אומר, החוסר הבנה הוא אצלנו, אחרי שנבין, בעזרת השם, אולי ננסה, בסייעתא דשמיא, להבין את הנקודה, אז נגיד לעצמנו, ברור שהר"ן התכוון לזה, רק הוא אמר את זה בקיצור, כדרך הראשונים שהם כותבים את זה בקיצור, והם לא... לא צריכים להרחיב את הדברים שלהם. באותו כיוון, אבל קצת כבר באיזשהו מעלה, מדרגה נוספת, אומר הרבי מלובביץ' ככה, תראו רגע במקור 5. קריאת המגילה י"א, אף על פי שסיבתה היא תקנה לגברה, אבל על ידי זה נפעל גם בחפצה, כן, במגילה, שזה נעשה זמן של קריאת המגילה. כשקוראים את המגילה אז, הנה, אז הכוונה היא בי"א, י"ב, י"ג, לא זו בלבד שבני הכפרים מקיימים מצוות המגילה, אלא גם המגילה נקראת. קיום המגילה כדבאי, כאילו כמו שצריך. וזה מה שכתוב, אנשי כנסת הגדולה, בימי מרדכי ואסתר, שתקנו את הקריאה, הם גופה תקנו את כל הזמנים. וזהו הלשון מגילה נקראת, לא קוראים את המגילה. ומתחיל מי"א וכו', קריאת המגילה בימים אלו הוא לא רק היתר במעשה וקיום מצד הגברה, אלא מגילה נקראת. זהו זמן קריאתה של המגילה. יתרה מזאת, ומה שכתוב שאנשי הכנסת הגדולה רמזו את הזמנים במגילה, לקיים את ימי הפורים האלה בזמניהם, זמנים הרבה תקנו להם, נמצא שלא זו בלבד שיודה לפי וכולי, הם זמנים של המגילה, אלא הקריאה בזמנים האלה היא שווה לימי י"ד ו-ט"ו. הם אינם זמן הדרך של תשלומים, אלא הם עצם הזמן. אז נגיד מה הוא אומר, ונגיד מה אנחנו לא מבינים עוד פעם ממה שהוא אומר. מה שהוא אומר, קודם כל, הוא אומר, שתי השאלות שהוא שאל קודם, הוא מתרץ אותם באותו דבר, רק הוא לא מסביר בינתיים את הטעם, הוא רק אומר את העניין. מה הוא אומר? הוא אומר, תראו, זה שהתחילו עם י"א, י"ב, י"ג,
וזה שכתבו מגילה נקראת, בזה עצמו רצו להגיד לנו, בדיוק הפוך ממה שחשבנו. בהתחלה חשבנו, זה ימים תפלים, זה ימים רק תשלומים לימים האלה, זה בדיעבד וכולי. באו להגיד לנו, לא, לא, חברים, זה לכתחילה. זה ימים כמו הימים האחרים, בזמניהם, רמזו את הזמנים האלה בתוך המגילה. ולא כתבו, קוראים את המגילה, כאילו מדברים על האדם, אומרים לו, אתה תקרא בימים, אלא אומרים, תקשיב, המגילה נקראת, מה שהוא קורא לזה החפצה. החפצה, כשאומרים חפצה, כשאומרים חפצה, הכוונה היא מדברים על הדבר עצמו, לא רק על האדם שיש לו איזה פתרון לאדם, אלא ממש כאילו זה דין, זה דין שהמגילה צריכה להיקרא בימים האלה. אלא שבינתיים הוא לא מסביר למה. הוא רק אומר לנו, תקשיבו, זה מה שחשבתם, זה הפוך לגמרי מה שחשבתם. אבל, אז עכשיו יש לנו גם את הר"ן שאומר לנו, המציאות ההיסטורית הייתה כזאת, אוקיי. בא רבי מלובביץ' אומר לנו, תקשיבו, גם המשנה אומרת ככה. אבל בינתיים אין לנו הבנה למה. זאת אומרת, אנחנו כאילו רואים שככה היה, אנחנו רואים שככה גם חז"ל כתבו במשנה, נכון, אבל למה? כל זה עוד לא מסביר את הקושייה העיקרית. שממנה התחלנו, משפט אחד יהיה לכם ולא משנים, אז למה פה משנים? זה בעצם הדבר ש... זאת אומרת, אנחנו מצד אחד מתחזקים בזה שבאמת זה ככה, שבאמת יש פה חמישה זמנים שונים ולכתחילה וכו', מצד שני אנחנו לא מבינים למה. אז עכשיו אני רוצה לעבור באמת ללמה היותר פנימי, לפני שאני עובר אליו, אולי אם יש בינתיים עד כאן משהו שרוצים להעיר, כן. אני מבין שכל הימים הם שווי ערך, י"א לפי ב' י"ג י"ד לפי ו', ולפי זה מובן גם למה המשנה התחילה בי"ד, כי זה לא באמת משנה. אבל למה בהמשך של המשנה כשהוא מתחיל לפרט את הימים, הוא כן חוזר להתחיל מי"ד ו'. גם הרבי מלובביץ'. גם העיר את זה, שכמו שהוא עשה את זה בהמשך, הוא היה יכול לעשות את זה בזה. יכול להיות שפה זה כבר כאילו כשהוא מתחיל בפועל עם הדברים, אז בסוף, בתכלס, במציאות שלנו, ברור שי"ד ט"ו הם בסוף הימים העיקריים, המרכזיים, והם ביום יום זה מה שקורה. וי"ד י"ב י"ג מראש זה סיטואציה שהיא תלויה במצב. אז זה קצת פחות קשה לי, כי אני מבין שברגע שהוא מתחיל, מה שנקרא, לרדת לפרטים, המעשיים, אז הוא כבר מתחיל באמת לפי הסדר של הימים הרלוונטיים יותר, מול אלה שהם פשוט פחות מעשיים מבחינה מציאותית. אבל התחלת המשנה היא אומרת את הכל. כי היית יכול, רבי מלובביץ' אומר, היית יכול להתחיל, כמו שאמרת בהמשך, ט"ו, י"ד וכו'. הראיה שגם בהמשך ככה אתה עושה. וזה רק מחזק את זה שהוא התחיל בי"ד, הוא רצה להגיד משהו. כלומר, דווקא לאור הניגוד הזה מהזה, אתה רואה שזה בדווקא, ולכן זה מאוד מעצים את השאלה, ואתה צריך להבין את העומק של התשובה. כן. עוד משהו? דברים לכאורה פשוטים. אז באמת עכשיו ננסה להיכנס להבנה הפנימית של העניין, ונעזר פה ברבי מלובביץ' ו... ברב קוק, כל אחד מהכיוון שלו, מחבר את הדברים ביחד, ונעשה אולי גם על זה להוסיף עוד איזה נקודה. אז אומר רבי מלובביץ' ככה, נקרא את דבריו במקור 6. זה שבקריאת המגילה מצינו עניין, שגם הימים, שבעצם, כמפורש בקרא, אינם זמן הקריאה, נעשים לזמן של הקריאה, יש לומר הטעם בזה, כי כל העניין של המגילה, בין כתיבתה, בין קריאתה, ובאופן כזה, כתיבת המגילה לא הייתה דומה לכתיבת שאר ספרי תורה שבכתב נביאים וכתובים, והכל בוודאי על אחת כמה וכמה, חמישה חומשי תורה, שהכתיבה על ידי משה רבינו, הייתה מתחילה בציווי השם, מה שאין כן כתיבת המגילה, הייתה על ידי בקשת אסתר, כתבוני לדורות, כמו שאמרו חכמים, אנשי כנסת הגדולה, היה אצלם שקלה וטריה, שאין לה ודעות בזה וכולי, ועל דרך זה גם בנוגע לעצם הימים טובים דפורים וקריאת המגילה, שגם זה על ידי בקשת אסתר, קבעון ילד דורות, ושקלה וטריה ודעות של חכמים בזה.
גם פה הרבי מלובביץ' כאילו אומר משהו, אבל לא, לא, לא מספיק מסביר את עצמו, אבל כבר מתחיל לתת לנו איזשהו כיוון, שתכף ננסה להעמיק אותו ביתר הבנה. אבל הוא מתחיל לפתוח לנו קודם כל כיוון אחד, הוא אומר לנו, תקשיבו, אתה כל הזמן אומר לי, למה לא תקנו כמו התורה? נכון? כי אנחנו אומרים, התורה אומרת, משפט אחד יהיה לכם, אז צריך לקבוע יום אחד לכולם, לא משנה מה היה, עכשיו צריך לקבוע יום אחד לכולם. הוא אומר, אבל יש לך טעות אחת, אתה מתייחס לפורים, כאילו שהוא דומה לכל שאר התורה, כל שאר הספרים בתורה, ולכל שאר החגים שהיו בתורה. וזה לא נכון. בשני הכיוונים האלה, כיפורים, אם לא היה התעוררות מלמטה, של אנשי כנסת הגדולה, שמעוררים בסוף את עם ישראל כולו, גם לקבוע ימים של הודיה על הנס, וגם שזה ייכתב בתוך ספר, זה לא היה נכתב. וזה גם לא היה חג. מזל שביקשו, תראו לכם מה היינו עושים בלי פורים, אוי ואבוי. אבל צריך להוקיר טובה שם לאבות אבותינו שהיו שם בזה, שהם לא התעצלו ככה להעביר את זה ככה לזה, אלא... אבל, אז מה זה אומר? זה אומר שהחג הזה הוא לא כמו כל החגים מהתורה שהם באים מלמעלה למטה, הכל מגיע מתורה, התורה נכתבת, וקדוש ברוך הוא משה רבנו, הנביאים, הם מתנבאים, והקדוש ברוך הוא מנבא אותם, ואחר כך הם ברוח הקודש, הם כותבים את מה שהקדוש ברוך הוא בעצם ניבא להם. פה זה הכל מתחיל מלמטה, הכתיבה היא מלמטה, החג עצמו קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרעם מלמטה. מה המשמעות של הדבר הזה? זאת אומרת, איך הדבר הזה עכשיו קשור לזה, שבאמת קבעו את החג ימים שונים, עדיין אתה יכול לומר, אוקיי, בסדר, קבעו מלמטה מצוין, אני מבין, זה אחר, אבל עדיין כשקובעים, איך קובעים חג? קובעים אותו כאין דאורייתא, אז הם קובעים כאין דאורייתא, צריך להיות יום אחד. כלומר, איך הקשר בין זה, שזה, ההתעוררות הייתה מלמטה, מה הקשר בין זה לבין, קביעת ימי האפשרויות השונות לקריאת המגילה. הדבר הזה, עוד פעם הרבי מלובביץ', ברור שהוא התכוון למה שתכף אולי נאמר, אבל כדרכם של ראשונים ואחרונים אומרים את הדברים בקיצור, ואנחנו צריכים להתאמץ להבין למה הם התכוונו. מי שלוקח אותנו עוד מדרגה, עוד קומה אחת הלאה כדי להבין את הדברים, זה הרב קוק. הרב קוק בספר מצוות ראייה, הוא תמיד אומר על ספר מצוות ראייה שזה קצת מת מצווה של הרב קוק, אחד הספרים שפחות מכירים אותם וחבל, זה ספר של הרב קוק על השולחן ערוך. ואנחנו מכירים את הרב קוק בענייני אמונה ומחשבה המון, ולא מספיק יודעים שהוא היה הרב הראשי לישראל, והוא היה רב פוסק, והוא היה רב הלכתי, ויש לו שוטים, דעת כהן ומשפט כהן ועזרת כהן ואורח משפט, ויש לו על חושם משפט באר אליהו, ויש לו על השולחן ערוך מצוות ראייה, ומסביר, פשוט מסביר כל מיני דברים בשולחן ערוך ובנושא הכלים. אומר הרב קוק, פה תראו בסימן תפריש בהתחת על סימן הזה בשולחן ערוך, אומר הרב קוק ככה, בטעם חילוק המקומות בכלל בין המוקפים לעיירות וכפרים, נראה לי על פי דעתי, על פי דברי הרמב״ם, סליחה, נראה לי על פי דברי הרמב״ם, בפרק ב' מהלכות ממרים, שמכלל בה תוסיפו, שלא יקבעו חכמים דברים כשל תורה. ומתוך כך, ראו חכמים לעשות היכר במצוות את דבריהם, שיהיה ניכר שאינו מן התורה. בזה, שבמצוות התורה לא מצינו הבדל וחילוק מקומות. רק משפט אחד יהיה לכם, משפט השווה לכולכם. וכאן, שנראה כאין הוספה על דברי תורה, כדי אמרינן, ממחת נביאים, וזי נביאות עמדו לישראל, וכולם לא הוסיפו על מה שכתוב בתורה, כי אם, וכולי, משום אחי, קבעו הדבר לאורות, תראו את הכוכבית למטה, שאין לה קבע של תורה, כי אם משתנה הוא לפי המקום, ולפי הצורך בכפרים, ואולי, היינו תמה דחנוכה, דשמו בחילוקים בין חובה, למעדרין
ומהדרין מן המהדרין, כל זה כדי שלא יהיה שווה ממש לשל תורה, שבה חוקה אחת ומשפט אחד. נשנייה אחת עוצר פה רגע, תכף אני אמשיך את הדברים. אומר הרב קוק עכשיו עוד כיוון של מחשבה, שכמו שאמרתי תכף אני בעזרת השם אנסה לחבר את הכל ביחד להבנה אחת שכוללת את הכל, אבל הוא אומר תראו, יש צד הפוך עם מה שאמרנו בהתחלה, הרי מה אמרנו בהתחלה? לא אנחנו, מה אמר הר"ן? הר"ן אמר, כתוב משפט אחד יהיה לכם, וחכמים קובעים כאין דאורייתא, לכן הם צריכים לקבוע יום אחד. מה פתאום פה קבעתם יומיים, חמישה ימים? אומר הרב קוק, אבל יש גם צד הפוך. הצד ההפוך הוא, שהרמב״ם אומר, שכשחכמים מוסיפים מצוות, יש להם את הכוח, יש להם את הכוח לתקן תקנות ולהוסיף מצוות, אבל זה לא נכנס לתוך התרי"ג מצוות של התורה. תרי"ג מצוות מהתורה, נקודה. חכמים, מצוין, אתם יכולים, אבל זה לא ברמה של תורה. זה רמה אחרת, זה רמה של דרבנן. דיברנו על זה פעם, לא תסור, איך להבין את זה, הרמב״ם, רמב״ן, לא חשוב עכשיו. אם כן, אומר הרב קוק, אם ככה, אז חכמים, להפך. כשהם מתקנים משהו שלהם, כדי שיהיה ברור שזה שלהם, וזה לא של תורה, אז הם עושים איזה שינוי, שזה לא ייראה כאילו שזה כמו התורה. ואז מה הם עשו? אז הם אמרו, בדיוק כפוך עם מה שלכאורה אמר הר"ן, ושוב אני תכף אנסה לחבר את כל הדברים ביחד, שזה תמונה שלמה, אבל הפוך, התורה אומרת, משפט אחד יהיה לכם, התורה אומרת, בתתוו בתשרי, חג סוכות, כולם עושים סוכות באותו יום, אנחנו רבנן, שאנחנו נתקן, אנחנו דווקא לא נעשה ככה, אנחנו דווקא נעשה שינויים בין מקומות, אז הוא אומר, על פי זה הוא מסביר גם את חנוכה, באמת דבר מיוחד מאוד, חנוכה פתאום יש מהדרין, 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 כל מיני, מה זה המדרגות האלה, איפה מצאנו, יש הידור מצווה, הצליש במצווה, זהו, נגמר סיפור, מה? לא, אומר הרב קוק, בכוונה הם עשו את זה, שלא יעשו כולם אותו דבר, שיהיה כל מיני חילוקים. למה חשוב שיהיה חילוקים? שמי שיראה את זה יגיד, זה לא של תורה, זה דרבנן, אחרת אם זה היה של תורה, לא היו עושים ככה. כן, הרי? למה אתם צריכים להראות שזה לא מדין תורה, אבל אני בטוחים? מה? למה אתם צריכים להראות שזה... לא, כי צריך להיזהר, הוא אומר, בעקבות מה שהרמב״ם כותב, שחכמים מתקנים, שלא תחשוב שזה מצווה דאורייתא, שלא תתבלבל כאילו בדרגות, אז חכמים רוצים שיהיה לך ברור שהדבר הזה הוא דרבנן, לא תתחיל עכשיו להכניס לי את זה לתוך התורה ולחשוב שזה כאילו כמו התורה. אני רוצה שתדע את המדרגות. אז לכן הם עושים שינויים כדי שלא תחשוב שזה מהתורה. שומעים? מה? יפה. אומר הרב קוק, תראו עכשיו את ההמשך, עכשיו מתחיל לחבר את זה ספציפית ממש למה שקרה בפורים, אומר הרב קוק ככה. ונראים הדברים, שעל שם הכנסת הגדולה, תראו עכשיו איך זה מתחיל להתחבר לדברים שראינו קודם, ומיד בעזרת השם, ראו, מעת השם הייתה זאת, שלא תהיה בזה חוקה אחת, דומה לשל תורה, במה שעלה בידם, לאחר את יום טוב דשושן, ומילא ראו, שאין מספיק לחלק רק את שושן משאר הירות, אם כן, משך הזמן, לא ידורו ישראלים משושן, אז יבטל העיקר. ויהיה הוספה על דרך התורה. וכיוון שההערה מן השמיים באה להם על ידי שושן, הכירו שרצון השם יתברך שיהיו הערים הנחלקות דומות לשושן באיזה צד. זה פשוט שכאשר רצו לחלק במקום למקום, עשו כעין תורה. וכיוון שמצינו בתורה חילוקי דינים בין ערים הפרוזות, צריך להיות פה, למוקפים, על כן גם בזה, כיוון שהוזקקו לחלק בין מקום למקום, חילקו בדבר שמצינו חילוק בתורה. אז עכשיו, הרב קוק מתחיל לחבר לנו את הקצוות, ועליו אנחנו נוסיף בעזרת השם עוד נקודה אחת, ואז בעזרת השם, מה אומר הרב קוק? הוא אומר, תראו, יש, דבר ראשון, יש לחזל ברקע את מה שאמרנו, את מה שאמר הרב קוק, שכשמתקנים משהו מדרבנן, צריך לעשות איזשהו הבדל בינם לבין התורה. זה נמצא להם ברקע. תחשבו שהתקנה הזאת של קריאת מגילה היא בעצם אחת התקנות הראשונות, אם לא הראשונה, המרכזית, שחז"ל מתקנים, ולכן זה מאוד מרכזי, איך הם מתקנו אותה. עכשיו, אנחנו מתחילים להתחבר להיסטוריה, זוכרים את הר"ן? מה אמר הר"ן בהתחלה? זוכרים את הר"ן?
הר"ן אמר, אנשי כנסת הגדולה ראו שמה, שאלה נחו ביום י' ד', אלה נחו ביום ט' ו', אמרו יאללה בוא נעשה יומיים. אמרתי כבר בהתחלה, הר"ן בטוח שהוא מתכוון לדברים הרבה יותר עמוקים, מה שאנחנו מבינים. עכשיו הרב קוק מסביר לנו מה הר"ן מתכוון. הר"ן מתכוון, הם רוצים לעשות איזשהו שינוי בין התורה לבין חכמים. ואז הם רואים את ההיסטוריה, והם רואים, הם רואים את המציאות של מה שקרה, והם רואים, וואלה, תראה, קרה פה דבר מאוד מיוחד, שבדרך כלל הוא לא קורה. עם ישראל התחלק לשניים. היה החלק הראשון, נלחמו ביוד ג', נחו ביוד ד', תחשבו שביום שהם נחו, בשושן היה מלחמה. חשבתם על זה פעם? הם עושים שמחה, לא, זה סתם, זה מעניין, לא? איך זה היה עובר היום בתקשורת, לא יודע. כאילו, מקום אחד יש חגיגות, היו אומרים, מה, איך אתם שמחים? שם נלחמים, ובדרך היה מתחיל בלגן. היו אומרים, מזל שלא היה אז את זה. אז הם נחים, כל המקומות שכבר ניצחו אתמול, אז הם נחים, שמחים, עושים שתה, ושם יש מלחמה, אתה לא יודע מה יהיה התוצאות של המלחמה. כאילו, ואז הם גמרו את המלחמה, ברוך השם, ניצחו גם שם, ואז למחרת הם נחים, באים השם של קצת עולם, אומרים, זה, הנס היה פה, כנראה שפה צריך, בנקודה הזאת, צריך גם לעשות את ההבדל בין הדאורייתא לבין הדרבנן. אז אנחנו נקבע את זה על הדבר הזה. כשהם באים לקבוע בדבר הזה, אז יש להם עכשיו עוד חשבון קטן. א', החשבון הוא שושן מוקפת חומה, אז בואו נעשה את החילוק בין ערים מוקפות ללא מוקפות, לא ניכנס עכשיו לפרטים של הדבר הזה, ימות אחשוורוש, ימי יהושע בן נון, לא ניכנס לזה עכשיו, אבל זה החילוק הראשון. החילוק השני שהם אומרים, זה נתן להם עוד איזה דרייב, והדרייב זה נתן להם שיש להם עכשיו גם על מה לסמוך בתורה, כי התורה חילקה, מי שזוכר פרשת בהר, בפרשה של גאולת שדות, יש לנו חילוק בין ערים מוקפות חומה, מי שקונה שדה בעיר מוקפת חומה, לבין עיר למי שקונה שדה או בית בעיר שהיא לא מוקפת חומה. ערים מפורזות, מה שנקרא, ערים שהן בלי חומה. ויש הבדלים גדולים, מי שיכנס שם לסוגיה יראה שיש שם הבדלים גדולים בין שני המקומות הללו. מתי מותר, איך גואלים, מתי גואלים, בקיצור יש שם הרבה הבדלים. אומרים חז"ל, הנה, בתורה כבר ראינו שמחלקים בין ערים מוקפות חומה לערים שלא מוקפות חומה. הנס פה קרה ביומיים שונים, ואלה ערים שלא מוקפות, ושושן עיר מוקפת, זהו, הכל מתחבר לנו ביחד. אנחנו נקבע לדורות יומיים, והחילוק יהיה בין מוקפות חומה ללא מוקפות חומה. עד כאן? כן? כאילו, אמרת שכאילו חז"ל חידשו איזה תקנות לתקן לפי התורה ולפי מה שקרה באמת. אז איך בחנוכה הם קבעו דווקא מהדרין מן המהדרין? וואו, זה ממש הבאת להנחתה, כמו שאומרים, ממש להנחתה. אני אתן לך רק מראה מקום, תסתכל ברב קוק באגרות בחלק ג' תפשין צדיק זין משהו כזה, שם הוא מסביר איך הנס קרה, איך הנס עצמו היה במהדרין, במהדרין, מהדרין מן המהדרין. היה אפשר בכלל להדליק בשמן טמא, ומצאו שמן זית, ולא רק שמצאו שמן זית, הם מצאו שמן זית לשמונה ימים. זאת אומרת גם שם המציאות סיפרה להם את הסיפור, זאת אומרת המציאות של הנס, ככה הם ראו. בכלל היו יכולים להדליק בשמן טמא, כי כולם טמאים. ופתאום הם מצאו שמן טהור. זה מוצא שמן טהור, היו יכולים להדליק שמן יום אחד, נר, זה בסדר, פתאום הדליק, אז אמרו, אם ככה, גם לדורות, אנחנו נעשה את החילוק בדבר הזה עצמו. כדאי שם לראות את כל את כל העריכות, אבל בהחלט שאלה טובה, ואני חושב שזה התשובה גם שם. אז עד כאן, לכאורה יש לנו כיוון, אבל א', על מה לא דיברנו עוד בכלל? על י' א', י' ב', י' ג', מה דיברנו על י' ד' ות' ו'. אוקיי, אז הבנו שי' ד' ות' ו', זה באמת היה פה במציאות, ואז הם רצו גם להראות חילוק, בסדר, אז זה הבנו. אבל י' א', י' ב', י' ג', מן דחר שמי, מה הם? מה פתאום גם אותם להכניס לסיפור, ותזכרו שהרב מלובביץ' אומר שהם ימים עיקריים כמו הימים הרגילים, ולכן המגילה נקראת, מגילה נקראת בי"א ובי"ג, מה עם הסיפור הזה? זה, לעניות דעתי, זה מחייב לעלות עוד,
אולי עוד קומה אחת שהיא, כמו שאמרתי, אני חושב, יכולה להסביר פה את כל, את כל הסיפור עד, עד הסוף. אני אגיד את זה אולי רגע בעל פה, למה אני חושב, מה פה הנקודה. תראו, כשהתורה אומרת תורה אחת משפט אחד יהיה לכם, והתורה גם אומרת, שבכלל התורה אומרת שהתורה לא תהיה כשתי תורות, כן, אנחנו יודעים, מכירים את זה שאם יש שאלה, הולכים לבית דין הגדול, ועשית ככל אשר ירוחה, מכירים איזה פעמים אפילו כל מיני שלטים, עשית ככל אשר ירוחה, יש עניין גדול באמת שיהיה דבר אחד, יהיה תורה אחת, יש לנו הקדוש ברוך הוא אחד, משה רבנו אחד, נותן התורה אחד, והתורה היא אחת, ולא תשתנה, ולא זה, זה יסוד מאוד מאוד גדול. אבל היסוד הזה הוא גם קצת מורכב, אני רוצה להגיד בעייתי חלילה, אבל הוא קצת מורכב. למה הוא מורכב? כי כשאתה אומר הכל אחד, וכולם אחד, וכולם עושים אותו הדבר, מה הדבר הזה עלול לגרום? לכיוון ההפוך, מה זה עלול לגרום? זה עלול לגרום לזה שאנחנו נהפוך להיות כאלה שלא חושבים בכלל מעצמנו על כלום. אין לנו דעה, אין לנו מחשבה, אין לנו בכלל מה להגיד, כי הכל, יש ציבורים כאלה בעם ישראל, באמת הם כנראה מושפעים מאוד מהדבר הזה, אתה רואה בשלטים, שואל אותו שאלה, אומר לך, לא יודע, הרב אמר ככה, אל דבר איתי, לא, זה משנה שאני חושב אחרת, ואני לא מבין למה הרב אמר, אבל ככה הרב אמר, ככה צריך לעשות, צריך להצביע לזה, צריך לא ללכת לצבא, כי זה לא, תגיד לי, אבל יש מלחמה, לא משנה, הרב אמר, לא, אני לא חושב, אני לא, ככה זה, ויש לזה משהו מאוד מאוד חשוב, האמונת חכמים הזאת, האמונה הזאת בתורה, ועשית ככל אשר ירוחה, שהתורה באמת תהיה אחת, אחרת תארו לכם גלות של 2000 שנה, איפה היינו נמצאים, אם לא השמרנות החזקה הזאת, אם לא הדבר הגדול הזה. זה, אבל מה הצד השני? הצד השני הוא, וזה אני חושב, עומק הדברים, שהתכוון הרבי מלובביץ', שהוא אמר, שימו לב להבדל בין פורים לבין כל החגים האחרים. הכל התחיל פה מלמטה. כל ההתעוררות פה הייתה מלמטה. מה זה אומר ההתעוררות מלמטה? ההתעוררות מלמטה אומרת שהתורה רוצה שאנחנו נתעורר, שאנחנו נגיד מה אנחנו רוצים, שאנחנו כל אחד ואחד מאיתנו יש לו אות בתורה, פרצופיהם שונים, דעותיהם שונות, אנחנו לא רוצים שכולם יהיו איזה פס ייצור, מכניסים אותם בגיל 3 לגן ממלכתי דתי, הוא יוצא בגיל 23, 20 שנה, גמר את כל המוסדות, הוא יוצא ככה מהפס, מעליין ככה איזה מין, בתוך כל זה אנחנו רוצים אדם חושב, אדם יצירתי, אדם שנאמן לעצמו, שיש לו מחשבות מקוריות, הכל הוא עושה בתוך התורה, בתוך חזל, בתוך הכל בתוך זה, אבל הוא רוצה שיהיה לו את הדבר שלו. נקודת המפנה בנושא הזה קורית עכשיו בפורים, כי באמת עד עכשיו כל התנ"ך הוא תנ"ך שנמסר מלמעלה למטה, כל ההנהגה האלוקית היא ההנהגה האלוקית שבאמת מגיעה מלמעלה למטה, וכל התורה היא גם תורה שבאמת מגיעה מלמעלה למטה, ואומרת תורה אחת, משפט אחד יהיה לכם. אבל עכשיו זה כבר מספיק חזק, כדי שאפשר יהיה להתחיל לבטא, גם כמו שיש היום כמשפט, תמיד אומרים אותו, היום מדברים על זה הרבה, בכל מיני כינוסים שיש לזה, אחדות זה לא אחידות. נכון? זה אחד המשפטים שכל מקום שאתה הולך לאיזה כנס שמדברים, כל מיני ציבורים שונים, אחדות זה לא אחידות. כלומר, עם ישראל יכול וצריך להיות מאוחד, ולהיות מאוד מאוד מחובר בתוכו. זה לא אומר שכולם חושבים אותו הדבר. רק צריך לדעת איך עושים מחלוקת. זה מה שהתורה יודעת, זה מה שחזל יודעים, איך לחלוק ולהישאר אהובים, ולהישאר אוהבים, ולהישאר מתחתנים זה בזה, ולהישאר בית שמיים ובית הלל וכו' וכו'. זה מה שלצערנו היום חלק מעם ישראל לא יודעים לעשות. אולי גם אנחנו חלק מהחלק הזה, לא יודע, אבל כולנו צריכים ללמוד איך אנחנו מאוחדים, אבל לא אחודים, לא כולם אומרים אותו דבר. להפך, כשיש לך הרבה דעות, 12 שבטים, יש 12 שבטים, תגיד למה 12 שבטים? כל אחד, זה בלגן יהיה, התחילו לריב השבטים, בוא נעשה אחד, כולם אחד, לא. יש 12 שבטים. אז היה זמן שנשכחו השבטים, הרב קוק כותב באורות התחייה, ששכחת השבטים היה לה יתרון בגלות, שעם ישראל לא יתחיל גם שם עוד לריב, מספיקו בגלות, עוד גם יריבו כל השבטים, עדיף שלא יהיה שבטים וכולם יהיו אחד, שחוזרים לארץ מתחילים השבטים. אבל לא שבטים כאלה שכל אחד לעצמו, ירושלים לא התחלקה לשבטים, כולם מאוחדים דרך ירושלים, ומתוך זה כל שבט יש לו את האופי שלו.
עכשיו פה הסיפור הזה של פורים, זה באמת הפעם הראשונה שבא פתאום, היה כל הנס, גם היה נס שהוא היה בו הרבה מלמטה, כל הסיפור של אסתר ומרדכי וההתעוררות והתפילות, וזה היה פה הרבה מלמטה, ולא עוד פעם איזו התערבות אלוקית, אלא שם השם לא נמצא במגילה, כל הנס קורה מלמטה, וגם כל ההצלה אחר כך, כל הבקשה, מבקשים עוד יום, הכל קורה מלמטה, ואז גם נחים עוד יום, והכל בגלל שביקשו עוד יום, ואז מבקשים גם לכתוב את המגילה, ואז גם מבקשים בכלל לעשות פורים, מבקשים לתקן תקנה לעשות פורים. וכיוון שפה נקודת המפנה של המעבר מהחג של התורה לבין החג שמתעורר מלמטה, לכן אני חושב, ככה אני רואה מכל המקורות פה, וגם המקורות שהבאתי פה מהשם ישמואל, מה שהוא כותב, הוא כותב על ההבדל בבני הכפרים, לבני הערים, לבני הכרחים, כל אחד זה סגנון שונה של אנשים, זה לא סתם תקנו פה כאילו לשלוש, נקרא לזה מקומות יישוב שונים, זה לא מקרי, יש אופי לכל מקום, אנחנו מכירים את זה עד היום, יש אירוניסטים, אפילו ככה בסלנגים של החבר'ה, יש את המתיישבים, נחלים, יש את האירוניסטים, יש את הדרומים, יש את זה, יש אופי למקומות שונים שבהם גרים אנשים, וכל אחד צריך לבטא את האופי שלו, את המקום שלו, ולכן אני חושב שאם אני מחבר עכשיו ככה איזשהו מהלך לכל הדברים שראינו, כמו שאמרתי בהתחלה, הראשונים והאחרונים כותבים את זה ככה בקיצור, אבל זה בעצם כנראה עומק דבריהם. אז התחלנו מהרבי מלובביץ' ששאל על המשנה, שכתוב יהודה לבית י' ג' ומגילה נקראת, עברנו לרן שאמר, מה, איך במשפט אחד יהיה לכם, איך פתאום פה מחלקים לא רק לשניים, מחלקים לחמש, לא, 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 לא מובן. ואז התחלנו לראות את התשובות, אז התשובות התחילו מזה שרבי מלובביץ' אמר, קודם כל, במשנה כתוב, המשנה התחילה עם י' והיא אמרה מגילה נקראת, אז כנראה שהימים האלה מרכזיים, הוא לא אומר למה, אבל ברור שלזה הוא מתכוון, אחר כך הוא מתחיל להסביר למה, אז מה הוא אומר, הוא אומר, תקשיבו, זה לא כמו חג של התורה, זה חג אחר, זה חג שההתעוררות הייתה מלמטה, אחר כך בא הר"ן ואומר, תראו, הם ראו את הנס, הם ראו שאלה נחו בי' אלה נחו בט"ו, בא הרב קוק ואומר, זה לא סתם שהם ראו י' את ט"ו, הם ראו י' את ט"ו, נחו בנפרד, ואז הם אמרו לעצמם, רגע, זה מסתדר לנו, כי אנחנו הרי עכשיו מתקנים חג של רבנן, אם נתקן אותו בדיוק כמו התורה, אז מה עשינו בזה? אז זה אפילו בעייתי, זה ייראה כאילו כמו של תורה, ואנחנו רוצים להראות שזה שונה, אבל מה השונה? פה אני אומר, אולי, כאילו במחילה, אני בטוח שהרב קוק התכוון לזה וקיצר, אבל זה לא סתם איזה משהו הלכתי, הרב קוק מביא את זה, זה על השולחן ערוך, זה לא הרב קוק באגדה, זה הרב קוק שולחן ערוך. הרב קוק השולחן ערוך אומר, תקשיב, יש רמב״ם, הרמב״ם אומר שמתקנים רבנן, הם צריכים לעשות שינוי מהתורה, ולכן הם חיפשו שינוי, והם ראו את המציאות, ולכן הם עשו את השינוי הזה. עכשיו אנחנו מוסיפים על זה עכשיו, את הקומה שאמרנו עכשיו, שזה לא סתם שמחפשים שינוי כדי לא, שזה לא ייראה כמו של תורה, אלא השינוי הזה הוא מהותי, השינוי הזה הוא בעצם מראה בכלל את כל ההבדל שבין התורה לבין רבנן, שהתורה היא באמת אחת, אחת דיבר אלוקים, שתיים זו שמענו, והשתיים זו שמענו, הם מתחלקים באמת לחלוקות שונות, וזה עדיין אחד, הרי אמן, כתוב בכל הספרים, שאמן מאוד מאוד שמח, נכון? הוא אמר לחשברוש, הנה עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים, כל מדינות מלכותיך ודתיהם שונות מכולם וכו'. המילים המרכזיות שהוא התכוון לומר זה שהעם הזה הוא מפוזר ומפורד. כי כנראה גם הוא קצת היה מפוזר ומפורד. ואז הוא אמר, אני מה שנקרא ניכנס למקום, אנחנו ניכנס למקום הזה שמפוזר ומפורד, ושם אנחנו נגמור אותם. חז"ל אומרים, הוא רק שכח דבר אחד, שלפני שהוא אמר מפוזר ומפורד, הוא אמר עוד שני מילים. הנה עם אחד, הנה עם אחד, מפוזר ומפורד. והוא לא הבין שעם ישראל, גם אם הוא נראה לך מפוזר ומפורד, ולפעמים אפילו הוא באמת נראה מפוזר ומפורד, אבל באמת בשורש שלו הוא עם אחד. ומה שחז"ל אומרים, שהם הקדימו את השקלים שלו לשקליו, וכל אחד נותן חצי שקל, כי כל אחד הוא חלק מהכלל. יש לנו הרבה דברים בתורה שמחזקים לנו את האחדות, ואת הנתינה ואת הזה, ועם כל זה חז"ל
באו לחזק צד אחר, באו לחזק את הצד דווקא של של המפוזר ומפורד בצורה החיובית שלו, שכל אחד באמת יש לו, יש לו אופי, יש לו, יש לו את הזה שלו. וזה התחיל מי"ד ותתוו, שזה הייתה המציאות של החילוקים בין המקומות ומוקפות חומה ולא מוקפות חומה, כמו הרב קוק אמר, ואני רוצה להציע שזה ימשיך גם לתקנה של י"ד י"ב וי"ג, ש מה, לכאורה אי אפשר היה פה למצוא איזה פתרון, להגיד להם זהו, אונס רחמן הפטרי גם אפשר להגיד, אפשר, כל מיני דברים. ואתה רואה כאילו, אמרו לא, בואו, אנחנו רוצים לתקן לכם, אנחנו רוצים לתת לכם את המקום שלכם, כן, אתם בני כפרים, תראו את השם משמואל, רק לדוגמה, במקור 8, ולפי האמור יובן שגם לדורות תקנו שיפורים בזמנים חלוקים, ולאסור שזה בזה, להורות שכל ישראל מקבלים זה מזה, והם כאיש אחד חברים, אף על פי שנראים כחלוקים, ממש אומר את זה. מה גם כשהם מפוזרים בגלויות וארצות שונות, ששינוי האווירים והאקלימים גורמים שינוי וחילוק, מכל מקום באמת אינם חלוקים. כמו שימי הפורים נראים חלוקים, ומכל מקום אינם חלוקים. ונאסר שזה בזה, אז הם נראים חלוקים, אבל באמת הם לא חלוקים. באמת הם עם אחד, למרות שהוא נראה מפוזר ומפורז, שתראו במקור הבא. לא, לא הבאתי. לא, כן, תראו ב-14, תראו שנייה במקום 14, אם יש לכם, חשבתי שזה קדים למעלה יותר, תראו, יש להתבונן בזה של שלושה זמנים חלוקים, לעניין מקרא מגילה, ונראה פי מה שאמרנו אתמול, ששליטת המלאק הייתה בגוף ובנפש ובשכל, ונהפוך הוא שישלטו היהודים נשלמו בשלושת אלה, ועל כן תקנו לעומתם שלושה זמנים אלו, מוקפים כנגד השכל, שהשכל הוא מגדיר ומגביל את האדם שיהיה לו מעצור לרוחו, עיר פרוצה, אין חומה, אין מעצר לרוחו. אז זה מבחינת השכל, מעצור. כמו שכתוב בשלמה, הוא במדרש, מחול גדר לים, אף חוכמה גדורה לשלמה. עיירות מישון התעוררות שהיא בנפש. כפרים הוא בגוף, ובשיר השירים, לך דודין, עצי השדה, נלינה בכפרים. וברשי, אל תדינני כי יושבי כרכים, שיש בהם גזל והריות, כי יושבי פרזות, שהם בעלי אומנות, ועוסקים בתורה מתוך הדחק. אם כן, יושבי הכפרים שהם בעלי עבודה, מתייחסים לגוף. ולפי האמור, מיושב את קושיית הראשונים, הנה למי שלומד חסידות, חיבור, הלכה והגדה, מיושב את קושיית הראשונים, מה ראו אנשי סנקס הגדולה? לחלק את קריאת המגילה, הזמנים חלוקים, התורה אמרה משפט אחד, ולענל יש לומר שבזה מורים, אשר כל חלק וחלק מישראל, אפילו אותם שאין להם אלא העשייה לבד, כן, בני הכפרים, אנשי הגוף, נמי יש בהם שבח. ואילו היו כולם ביום אחד, לא הייתה נראית מעלתם בפני עצמם. זה עצמו מקרא בשיר השירים, לך דודי, נצא השדה, שם אתן את דודי לך, פרש רשי, שם עריך את כבודי ואת גודלי, שבח בניי ובנותיי. היינו שהם קטנים, ונם אלא בחינת גוף, נמי יש בהם שבח, גם בני הכפרים, שהם אנשי המעשה, אנשי האדמה, אנשי הגוף, אנשי החומר, אנחנו נותנים להם יום, נותנים להם יום, משלהם, כי צריך, כי יש להם אופי, יש להם איזה משהו, אנחנו צריכים לתת להם את המקום, את המקום שלהם. אולי רק במשפט אחד, ממש אפילו רק במראה מקום שאחר כך אולי כבר ראיתם, אולי תראו, לגבי י"ד ות"ו, ספציפית, יש פה עניין נוסף, נוסף לכל מה שאמרנו בצורה כללית. על כל העניין הזה של ההתעוררות מלמטה, שבאמת תחלק את זה לכמה, כביכול לכמה שיותר אפשרויות וזמנים, שהכל יוצא ממקום אחד. לגבי י"ד ות"ו בעצמם, יש עוד קומה נוספת יותר גבוהה, אולי נקרא את זה רגע ביחד, רק מקור אחד, מקור 13, יש לנו פה ממש 3 דקות, אומר המהר"ל, באור חדש, הוא אומר ככה, אבל זמני השמחה הם בת"ו לחודש, שאז הירח מלא אורה, ומפני כי יותר ראוי שהימים שהם הנחה ביום תתוו, לכך קבעו בכרכים שהם דומים לשושן, מוקפת חומה מימות יהושע, שיהיה להם יום י"ד ויום תתוו, שזה מורה על הנחה גמורה. ולא היה די שיהיה זה בשושן לבד, כי מה נחשב עיר אחד בכל העולם? לכן קבעו בכל הכרכים שהם דומים. ואפשר לומר, כי בשביל כך ביקשה אסתר מן המלך, שייתן לה עוד י"ד, כדי שתהיה הנחה בתתוו, שהוא ראוי לזה מצד עצמו. ועוד יש לך לדעת, כי מן הראוי גם שתהיה ההנחה ויום טוב ליהודים ביום תתוו, שאז הירח מלא אורה. רק שאין כרכים שיש להם חומה, וכפרים שאין להם חומה שווים. כי הכפרים הם דומים לירח, כאשר הוא ביום י"ד. כי יום י"ד עדיין
יום י' ד' עדיין אין גבול לירח, שעדיין הוא מוסיף והולך. רק הכפרים שאין להם גדר וגבול, והם דומים לירח, כפרים הכוונה לערים שהם לא מוקפות, כאשר הוא ביום י' ד' שאין לו גדר עדיין, ולכך הנחת הכפרים בי' ד'. אבל יושבי הכרחים, שיש להם גדר וגבול, הוא החומה, שהוא הגדר והגבול, לכרח, כי עד כאן הוא הכרח, לכן הם דומים לתתוו, שבתתוו יש גדר וגבול לאור הירח. לכן יושבי הכרחים ביום תתוו, שיש להם גבול או גדר, כי עד כאן הוא בא ולא יותר. על כל פנים ראוי שתהיה השמחה, כאשר הירח הוא מלא, וראוי שיהיה בתתוו, וכו'. זה דומה ליושבי הכרחים, שיש להם גדר עד כאן או העיר. אומר ככה מהר"ל, עוד קומה מאוד מעניינת בחלוקה שבין הערים שמוקפות חומה לאלה שלא מוקפות. זה לא במקרה י' ד' ות' ו'. זה מאוד מאוד מתאים להוויה שיש בי' ד' ות' ו'. כי בת' ו', כמו שהוא אומר, הירח מלא. הירח מלא זה כמו שיש חומה. זאת אומרת, זהו, הוא הגיע כאילו לשלמות, ואין לו עוד לאן לגדול, אלא הכל סגור, מלא, שלם. יש בחינה כזאת של חומה, גם בחזל רואים את זה, אני חומה, אם ישראל היו עולים כחומה, יש ביטוי כזה בגמרא מסרת ברכות, אם ישראל היו עולים כחומה, דהיינו בעוצמה, בכוח, אז לא היו גולים אחרי זה, כי הם היו זה, אבל הם לא עלו כחומה, זאת אומרת שהם לא היו מספיק חזקים, לא היו מספיק בטוחים בעצמם, זאת אומרת, החומה זה סוג של שלמות, והערים שלא מוקפות חומה, הם כאילו יש להם עוד לאן לשאוף, יש להם כאילו עוד לאן להתפתח, כן, הם לא, אין להם את הגדר, את הגבול, אלא הם עוד עדיין נמצאים בתהליך של התקדמות, ולכן הערים שהם בלי חומה, אז קבעו להם י' ד', ושוב, ההשגחה של הכנסת הגדולה רואים את זה, הם רואים שהם נלחמו בי' ג', ונחו בי' ד', אז אסתר, רוח הקודש, הם רואים את זה, אנשי הכנסת הגדולה, והם רואים, מבקשים עוד יום, כדי ששושן, שעיר מוקפת חומה, היום מנוחה שלה יהיה בתתוו. כי זה מתאים, כי זה מתאים לה. זה מתאים לה כי יש לה חומה, אחר כך הוא אומר, מה, יקבעו רק שושן? אז כבר קבעו את כל הערים המקפות חומה, ממתי, אז זה הדיון, אם זה ימות שושן, או ימות אחשוורוש, שבחה של ארץ ישראל, לא ניכנס לעניין, למרות שהוא קשור, אבל העיקרון של חומה, ותתוו, ויהוד ד' זה שאין חומה, ויש עוד תהליך, יש עוד דרך שצריך לעשות, אז אלה מתאים להם יהוד ד' ואלה מתאים להם תתוו, ויש גם את בני הכפרים וכולי, שגם להם קבעו זמן, כמו שראינו קודם השם ישמואל, שהם אנשי המעשה, אנשי הגוף, יש בחינת נפש, יש בחינת שכל, החומה זה בחינת השכל, הירות זה בחינת ההתעוררות, בחינת הנפש זה בחינת הגוף, בני הכפרים זה בחינת הגוף, כלומר יש פה ממש את כל הבחינות שיש בתוך האדם, את הבחינות שיש במקומות השונים, באנשים השונים, וכל זה צריך לקבל ביטוי כאשר מדובר על חג שהוא מדרבנן. צריך לחשוב על זה, על יום העצמאות. חשבתי פעם שאולי יום העצמאות, הרי בגלל שאם הוא יוצא בימים שקרובים לשבת, דוחים אותו. אז הוא יוצא לפעמים ביום ד' יר, לפעמים הוא יוצא בו' ביר, כל פעם לא משנים אותו. אולי זה הבחינה של הימים השונים. יום העצמאות קבעו יום אחד, קבעו אי ביר, יום הקמת המדינה, אבל לכאורה זה חג מדרבנן. הרי ידוע שהשפת אמת אומר, מכירים את זה, השפת אמת אומר, שיש לנו שלושה רגלים דאורייתא, כנגדם יש שלושה חגים דרבנן. ואז, כידוע, הוא חי כמה דקות לפני קום המדינה, ואז הוא אומר, כנגד פורים יש שבועות, כי זה הדר קיבלו ימי אחשוורוש, זה תורה. כנגד חנוכה יש סוכות, שזה שניהם היו שמונה ימים, וגם יש כאלה שלא עשו אז את החג בסוכות. והוא אומר, כנגד פסח, בעזרת השם יהיה לנו חג, ככה הוא כותב, בעזרת השם יהיה לנו חג שכנגד פסח. וכידוע, יום העצמאות יוצא תמיד שבועיים בול אחרי שביעי של פסח, בעת בש, א' ת' ב' שין, אז הזין היה חסר, עוד זין לא היה יום עת בש, יום הראשון של פסח הוא תמיד תשעה באב, יום השני של פסח זה שבועות, יום השלישי של פסח זה ראש השנה, וככה כל שאר הימים, אבל עוד זין לא היה לה...
זין, זה צריך להיות עין, ואז יצא שביעי של פסח, זה עצמאות. כלומר, תמיד תבדקו את זה על השעון, אין בייר, תמיד יוצא שבועיים בול אחרי שביעי של פסח. ואז יצא יום עצמאות, אז זה ממש שלושה חגים דה רבנן, כנגד שלושה חגים דאורייתא. עכשיו, כמו שפה קבעו מהדרין מן המהדרין, פה קבעו ימים שונים, אבל צריך לחשוב, בעזרת השם, שיהיו בית דין הגדול, לחשוב ביום העצמאות, איך קובעים, אולי זה סוגי מנגל שונים, אלה עושים על האש ככה, אלה עושים על האש ככה, אלה בכלל לא עושים על האש. מה? אשכנזים צהובים שלא בדיוק יודעים איך עושים את זה, או לא אוהבים את זה, או לא רוצים את זה. בקיצור, כל אחד חוגג, צריך לחשוב מה הבחינה ביום העצמאות של הזה, הכל פנים, אבל הרעיון הוא רעיון הרבה בחינות בעם ישראל, והכל מגיע משורש אחד, ואולי זה ככה יכול להסביר את הדברים, בעזרת השם. או, פרים תהיו, בעזרת השם. כן?